הוא מאבד את הכדור, בוקולה. צריך ללכת לרפאלוב עכשיו, במצב טוב. וזה ברשת! רפאלוב לרשת! תומר חמד! 1-0. מכבי 1, הפועל 0, בדרבי של חיפה. חמד עושה את הכניסה המצוינת. אהלן, אהלן. תחזיקו חזק! הנה אנחנו מתחילים. לייק. Se preparem, tá chegando. אני כבר הרבה זמן פה, ראיתי הרבה דברים, אבל דבר כזה עוד לא ראיתי. When you see what's happened here, you want more and more. יהיו פה דברים שאפילו אני לא הספקתי לראות. אני רוצה שאתם תראו את התפעלון עדיין תראו את זה בעד. אין, פשוט אין דברים כאלה. היה שווה כל המאמץ הזה. ערוץ היוטיוב של מכבי חיפה, מציג. סרטונים מרגשים, זוויות מתוך חדר הלבשה וקטעים בלתי נשכחים מהעבר ומההווה. אז בואו ותראו אותנו כמו שלא ראיתם אותנו מעולם. אתה לא מתבייש?